אנחנו בשיעורי בית של שיעור מספר 12, באור פנימי רש עד ת'. בבקשה יובל, שאלה ראשונה. שאלה ראשונה הייתה, מהי ההוראה של הכתר? ומדוע היא נקראת מסבבת? בבקשה. אז ההוראה של הכתר היא הרצון להשפיע, הכלול באור העליון. כתבתי בריח התיכון גם, והוא נקרא כתר מכיוון שאינו מלובש בתוך הכלים של הנאצל, אלא מסבב, הוא מכתיר אותו בחוץ לכלים שלו. בסדר גמור. כתר מלשון מקטר, כן. מסבב. אפשר גם לומר שהוא מסבב כל הסיבות. כי הוא הסיבה הראשונית של אותה בחינה, והכתר הוא בחינת האמונה, שהאמונה היא בחינת הסיבה, והיא בחינת הכלל של כל מה שיצא אחר כך. לכן, אין משהו שיכול לצאת בלי כתר, דהיינו שלא במסגרת האמונה. והכל הוא במסגרת אמונית. והיות וכל פרט כפוף לכלל בו נמצא. לכן כל הבחינות כולם צריכים להיות במסגרת אמונה. אין בחינה שיוצאת מגדרי האמונה, ואם אנחנו נתנו לנו בחירה והוצאנו אותה מגדרי האמונה, טעינו. כי החוק אומר אחרת. נותנים לנו אפשרות לכאורה לפעול בשונה מהחוק. אבל אנחנו טועים אם אנחנו פועלים בשונה מהחוק. שאלה שנייה היא, מהי ההוראה של החוכמה, ובאיזה מקומות נכון להשתמש בה? הוראה? כן, מה זה חוכמה? הוראה מלשון להורות לנו, מלשון למידה? אפשר לומר כך גם כן, כן. אז היות ואמרנו שהיא הבסיס לאמונה, כן, מה שענינו בתשובה הראשונה, שהיא הבסיס והגורם לכל הכתר. אנחנו מדברים על החוכמה עכשיו. כן. סליחה, אני אתאפס. אוקיי. תחשוב אולי דרך בחינה א' של אור ישר. דרך זה תחשוב. חוכמה היא כמו, בוא נגדיר את זה אולי קצת בשפה שלי, זה כמו נקודה ראשונית שממנה אפשר לראות את העתיד לבוא, או לראות מעשה מתחילתו ועד סופו, אולי אני יכול לקרוא לזה ככה, שכלול בה, בעצם כלול בה כל העתיד לבוא, מבחינת נקודת ההסתכלות שלנו. ככה אני פחות או יותר מבין את זה. אוקיי. מאיפה אתה לומד שיש את זה? קודם כל זה נכון, אבל מאיפה אתה לומד שיש את הבחינה של העתיד לבוא שם בחוכמה? כי א', בד' בחינות באור ישר היא הבחינה הראשונה. זאת אומרת שהיא מבחינה ראשונה, אז היא יותר גבוהה מהבחינות האחרות, היא כוללת בתוכה את כל הבחינות האחרות. יש פה את הדוגמה עם הרופא והזה, אני לא יודע איך להסביר את זה במילים. זהו חכם הרואה את הנולד, זה מה שאמרתי קודם, על תוצאות העתידות לצאת מאותו דבר. מה עוד אני יכול... איך אני לומד? שאלת, כבוד הרב, מה שאל? לא, בסדר, ענית בסדר. מישהו רוצה להוסיף על מה שהוא אמר? כן, בבקשה, יוני. חוכמה היא היכולת לתפוס את הכלל שממנו נובעים הפרטים, וזה נקרא ראייה דדוקטיבית. חוכמה יכולה לראות את הנולד, דהיינו את כל הפרטים הטמונים בפוטנציאל שצריכים לצאת מהכוח אל הפועל. טוב מאוד, היא עדיין רואה אותם בכוח, אבל כבר יכולה לראות מהכלל אל הפרטים, וחכם, הוא רואה את הנולד. מה זה רואה את הנולד? הוא עוד לא נולד, אבל הוא רואה מה יכול לצאת מהבחינה הזאת, שהוא רואה מגוון גדול מאוד של אפשרויות, כמו השראה אלוקית כזאת, שהוא יכול לראות את כל הפרטים. ראייה דרך הכללים. זה חכם. הלאה. שאלה שלישית. מי רוצה לענות? ישראל, בבקשה. יוני, אתה יכול להעביר לישראל? פה.
מהי הוראת הבינה ומדוע היא אינה קודמת לחוכמה אלא באחריה? השאלה גם נובעת מכך שאם בינה היא רצון להשפיע, לכאורה זה יותר מרצון לקבל שיש בחוכמה. אז למה אם היא זכה יותר היא לא לפני חוכמה? בבקשה. הבינה היא בחינת השגת הכלל דרך פרטים שלו. השגת הכלל דרך פרטיו, אוקיי. כן. זאת אומרת, אנחנו קודם מתייגעים בפרטים ואז מסיקים כלל, זה הכיוון. ואז מגלים את הכלל, בסדר. כן. לגבי החלק השני, מדוע היא אינה קודמת לחוכמה אלא באה אחריה, הייתה פקמינה לחשוב שבינה היא אולי אמורה להיות קודמת לחוכמה, בגלל שאנו תופסים דרך פרטים. אבל יש כלל שתשובה קודמת לשאלה. זאת אומרת, מלמעלה למטה, קודם יש תשובה, השגה שלמה, ואחר כך יש שאלה של הפרטים. מצוין. זאת אומרת, אומר לנו ישראל, שהתפיסה שלנו, היות והיא מהפרטים אל הכלל, אז היינו יכולים לחשוב שבינה באה לפני חוכמה. ממטה למעלה זה באמת ככה. אבל שלא נטעה שהשאלה היא קודמת לתשובה, כאילו הבריאה היא קודמת לבורא. אלא, ודאי, שהתשובה קודמת לשאלה, רק אנחנו צריכים לגלות אותה, והגילוי שלנו דרך זה שאנחנו שואלים את השאלה, אבל זה לא אומר שהשאלה קודמת לתשובה. התשובה כבר קיימת בנו. הלאה, שאלה רביעית. כיצד אין סוף הצמצום ועולם העיגולים מתבטאים בקו? הבנתי את השאלה. אז הקו שהוא מבטא את הרצון לקבל על מנת להשפיע, יש בו את האינסוף מתבטא בצד האור שמתקבל, ויש את צד דחיית האור שבקו על ידי המסך, זה מבטא את הצמצום, וההשתוקקות זה את העיגולים. האם יש הבדל מבחינתך בין עיגולים שבתוך הקו לבין עיגולים שמחוץ לקו? כן, מכיוון שהעיגולים שמחוץ לקו זה השתוקקות שהיא באה לרצון העצמי, לעומת זאת שבתוך הקו זה משתמשים בה בשביל הקשר, לא בשביל העצמי. זאת אומרת שיש לנו מה שמתעגל בראש הקו הוא תלוי בקו. למשל, הוא לא יקבל על בחינה ד'. בעיגולים אפשר לקבל אור מקיף על בחינה ד'. שם הוא יקבל אור ישר, אבל הוא לא יקבל אותו על בחינה ד'. למה? באור המתעגל. הוא לא יקבל על בחינה ד'. מדוע? כי זה כפוף לקו, שמותר בו רק לקבל על מנת להשפיע, שכבר יש את החוק שפועל. נכון, כפוף לכלל. יותר מזה, גם אם נסתכל למשל אחר כך על קומת אב, הוא גם לא ימשוך את אור העליון לאותו עיגול, אלא הוא ימשוך אור העליון לפי מה שהוא יכול לעשות מסך, ולא יותר. לכן גם המשכת האור, וגם גילוי ההשתוקקות, וגם האור שהוא יקבל, כולם יהיו תלויים בקו. אז גם העיגול וגם האינסוף שלו, שכל אור שהוא כמו אינסוף, אבל גם האינסוף שלו בתוך הקו, הוא יהיה כפוף לקו. כי האינסוף זה כמו המשכת האור העליון. אז גם האור העליון שיהיה למשל בפרצוף אב או בפרצוף סג, שיבואו לעיגול החוכמה או הבינה, הם לא יבואו, כל אור אינסוף יבוא ואז נראה מה לעשות איתו, אלא יבוא בהתאם לקו, בהתאם למה שהקו צריך לעשות עליו זיווג. אנחנו רואים שגם ההשתוקקות וגם המשכת האור תהיה בהתאם לקו, בהתאם למה שהקו יכול לפעול. זאת אומרת, המסך קובע. המסך קובע. לא ההשתוקקות שלנו קובעת, ולא מה שיש בחוץ קובע. ואנחנו לא נאמר, חיים רק פעם אחת, אם יש את הענה הזאת בחוץ, אני אקח אותה. רק רגע, יש לך מסך. יש פה מכונית, יש פה מטוס, מותר לך לטוס? כדאי לך בכלל לעורר השתוקקות כזאת? אתה יהודי, כדאי לך לעורר השתוקקות שלא יהודי? אתה בן, גבר, מותר לך לעורר השתוקקות של אישה, או לאישה לעורר השתוקקות של גבר? או לרובן לעורר השתוקקות של דוד, או לדוד לעורר השתוקקות של רובן? למה לך? זה לא במסגרת הקו שלך. לא כדאי לך גם למשוך את האור הזה. לא כדאי לך למשוך את האור הזה אפילו לא במחשבה.
לכן זה מאוד מלמד אותנו, הרעיון הזה, שברגע שיש לנו קו, שהוא מייצג לנו את הקדושה, אז אנחנו מאוד מאוד מסונכרנים לפי המסך, ולא לפי ההשתוקקות. בטומאה, מה שמעניין אותם זה ההשתוקקות. אם אני משתוקק לזה, אני אעשה הכל כדי לקחת את זה. חס ושלום, אפילו אפשר לגנוב את זה, או לגזול את זה. אבל בקדושה אסור לגזול, אסור לגנוב. לפי מה אני בודק אם אני גונב או גוזל? יש לך מסך. לפי המסך מותר לך לקבל או אסור לך לקבל. זה המדד שלך. אנחנו כמובן רק בצמצום א' מדברים. תהיה לזה עוד התפתחות בצמצום ב'. אבל בשלב זה, זה המדד שלנו. חמישית, מה תפקיד עולמות הביאה כלפי עולם אק? כיצד זה משליך על עבודת הנפש שלנו? מה, כל זה? כן, השאלה הייתה מה תפקיד עולמות הביאה כלפי עולם אק? כיצד זה משליך על עבודת הנפש שלנו? כן. עולמות הביאה באים לבטא ולגלות את עולם האק שהוא הכלל, ובנפש האדם צריך שיהיה רצון אחד שמאגד את כל הרצונות, רצון מרכזי שכל הרצונות יהיו כפופים אליו. זה נכון מאוד מה שאתה אומר, בוא תסביר לי קצת יותר אם אתה יכול. יש כלל שהוא עולם אדם קדמון, הוא האמונה הראשונית, וכל שאר העולמות, מצד אחד הם באים להלביש, הם מכסים, אבל גם באים לגלות ולבטא את הרצון את האמונה המרכזית, את הכלל הזה. בעצם הפרטים שבאים לגלות את הכלל. מהו בריח התיכון שלך? רצון לדבקות בהשם, להגיע לאהבת השם. מצוין. מהו הרצון הפרטי שלך? מהו הבריח התיכון שלך כשבאת לפה עכשיו ללמוד? למה אני שואל אותך את זה? כדי לומר לך שיש לנו באמת את הבריח התיכון הכללי שלנו בחיים, אבל יש לנו גם את בריח התיכון של המקרה הפרטי הזה שלנו פה. דהיינו, של כל מקרה ומקרה, מה הרצון שלי? באתי לפגישה הזאת, באתי לשיעור הזה, התחתנתי, בכל אחד מהפרטים האלה זה איזשהו מערכת שבה אני צריך לראות מה בריח התיכון שלי. שהוא חייב להיות נגזרת או חלק מהדבר הכללי. אז מה בריח התיכון שלך שבאת פה ללמוד עכשיו, בשיעור הזה? ללמוד פנימיות התורה ביחד עם, כדי לקבל דעת של תורה ביחד עם החברים, מתוך זה להתקשר עם החברים. זאת אומרת שכל מה שתעשה עכשיו חייב להיות שיבטא את מה שאתה אומר עכשיו, שבאת לקנות את פנימיות התורה עם החברים, תוך כדי זה שאתה פועל באהבת חברים. כן, הבנתי נכון?